אני למדתי בבית ספר שהוא שייך לתוכנית הפלסטינית במזרח ירושלים, מאלף עד הסיום, עד התאוג'יה בעצם. כשהתחלתי ללמוד, את האמת שלמדתי בהתחלה, תמיד לא למדתי שיש מדינת ישראל, למדתי שיש פלסטינים ואנחנו תחת כיבוש, והכיבוש רוצה לרצוח אותנו, ולא למדנו עברית. כי אמרו לנו זה זמני, הכיבוש הזמני, אתם לא צריכים ללמוד עברית, אתם לא צריכים להשתלב איתם, אתם לא צריכים לדבר את השפה הזאת, אתם צריכים לסנות אותם. עד שגיליתי את המשפט הזה, כמים בנים לבנים, לב האדם לאדם. אנחנו פה חיים איתכם ביחד. אין לנו ארץ אחרת, ואנחנו יודעים שאין, כולנו יודעים שאין לנו ארץ אחרת. אבל כשמתחילים ללמוד מכיתה א', הסתה, לסנות יהודים, שלומדים בגיל 10, מי שהולך לרצוח יהודים ומת, הוא לא עשה משהו רע. הוא מקבל 72 ביטולות והולך לגן עדן. זה מה, זה שיעור בבית ספר? זה מה שלמדנו בבית ספר הפלסטיני. שחלק מהמורים מחבלים והיו בבתי כאלה, היום אנחנו, גם אני אגיד לך, אני אגלה לכם, חלק מהתלמידים שלמדו איתי, עכשיו נמצאים בבתי כאלה. לא תכנסתם לזה שחלק מהאלה שלמדו תאוג'י, לא רק עברו לאוניברסיטה העברית ולהדסה, חלקם גם מחבלים בבתי כאלה, חלקם עברו למוסדות החינוך, ההשכלה הגבוהה, ברשות הפלסטיני, והשתייכו לפתח ולחמאס, ושם יש להם הצגות עם דגלים, עם נשקים, בתוך האוניברסיטה, שחלקם אחר כך הולך לעבוד בעיריית ירושלים ומוסד ממשלתי ישראלי, אחרי שהרים נשק נגד המדינה, אחרי שהוא הרים נשק נגד המדינה, והסית נגד המדינה, והוציא מלא מחבלים, הוא עובד בעיריית ירושלים ומקבל תקציב מעיריית ירושלים. אז אני באתי כדי להגיד את המילה הזאת. רגע, שנייה, זה מנהל? לא הבנתי מה אמרת, סליחה, אני, מישהו שלח לי פה דבר. אתה מדבר על מורה או על מנהל? על מורה. על מורה. מורה שהורשע בעבר? הורשע, הוא ישב בכלא. והוא מלמד היום בבית ספר? הוא עדיין מלמד בבית ספר. אתה מכיר את הדברים האלו, עורך דין ספרד? מותר לשאול איזה בית ספר זה? לא. אפשר להעביר לא שם, לא שם, לא שם, לא שם. בבעלות מי? אם יש תלונה ספציפית, אפשר גם להעביר אליך. אני רק אגיד את השם של הבית ספר, הוא יסלח להגיד לך אחר כך. לא, לא, לא. אין בעיה להגיד את השם של הבית ספר. אני חושבת שאת התלונה תגישו אצלנו. תעבירו אלינו. חבר'ה, רגע, בואו נבין משהו. יש פה עניין מאוד ביטחוני, להגיד פרטים ספציפיים. האמירות, אתם שמים לב למה הוא אומר. הכל בסדר. אמירות כאלו הולכות לעלות לו בחיים אם אנחנו נביא פרטים מדויקים. אז אמרנו שתעבור לנו בכתב ואנחנו נעשה בדיקה. בדיוק. כלומר, מורה שהורשע בטרור ולימד אותך בבית הספר ומלמד את האחרים עד היום, אתה אומר, בבית הספר. אוקיי. כדאי לנו להתעורר. אנחנו לא... אתה מכיר עוד בתי ספר שנמצאים בסביבה שלך, שגם זה אותם תכנים? רוב הבתי ספר הפלסטינים שנמצאים במזרח ירושלים, במיוחד במזרח של ירושלים, במרכז של ירושלים, רובם פלסטינים, רוב החומר, אסור לה להתייחס לכל מה שהיסטורי למדינת ישראל, אסור לה להתייחס לגישור. פעם שמעתם על בית ספר שמגשר במזרח ירושלים, הבתי ספר הפלסטינים שמגשר בין יהודים לערבים, שמלמד עברית, עדיין אני לא שמעתי. כן? אני גם במקרה... צריך להגיד נתונים מדויקים ולא להטעות את הוועד. רגע, בוא נדבר שנייה, אז רק שנייה, תעצור שנייה, רגע, קח אוויר. לגבי עברית, מה המצב לימודי העברית היום, לגבי אותם 100,000, שימו בצד רגע את אונרא. מה קורה ב-100,000 איש אלו מבחינת לימודי עברית? אתה לא יכול להתעלם מאונר. לא, אני לא מתעלם בכלל. אתה לא יכול. אני רק בגלל שעורך דין ספרד, אני לא מתעלם בכלל. נושא עברית. ואמר פה עורך דין ספרד שבבחינה חוקית ברור שחוק הפיקוח חל עליהם, הוא רק אמר שזו דירקטיבה מדינית, אז אנחנו נבדוק אותה. נושא העברית הוא אחד האתגרים, ציון רגב מנהל תוכנית החומש. כן. נושא העברית הוא אחד האתגרים הכי גדולים במזרח ירושלים, צריך להגיד, ואנחנו מסיימים חומש. אני אגיד עם הצלחה מוגבלת בקידום של הנושא של העברית. מבחינה עובדתית, אבל מה קורה היום? בכל בתי הספר, בכל בתי הספר הרשמיים מלמדים עברית, וגם במוכר שאינו רשמי ברמה מסוימת. רגע, מאיזה כיתה מלמדים עברית? 55,000. מכיתה א'. כיתה א'? כן. מה, יש שעתיים במערכת? שלוש. ויש, כן. קודם כל, שלום לכולם, שמי רונית חן, אני מפקחת מחוז העיר ירושלים, נמצאת בתפקיד כשנה שלמה.
והייתי כן רוצה לציין כמה נתונים שקשורים לתוכנית החומש. בואו נדבר על עברית רגע, אחרי זה נחזור אליך בנחת, ניתן לו לסיים. אז אנחנו נדבר רק על עברית, נדבר גם על העברית, לימודי העברית מתחילים בכיתות א', גם במוכשר וגם ברשמי, בין המינימום הנדרש הוא באמת 3 שעות, יש בתי ספר עדיין שמלמדים גם שעתיים, אבל לשם כך יש פיקוח, תהליכים, תהליכי של פיקוח ועידוד. עד כיתה י' רק? ב-י' יש בגרות? י' ב' אמרתי. עד י' ב' יש גם מבחני בגרות ב-3 יחידות לימוד וב-5 יחידות לימוד בעברית. אני אוכל להציג גם את הנתונים, איך בחמש שנים האחרונות. זה לא היה בזמנך, עין. רגע, לא, על איזה חלק אנחנו מדברים? על 55,000 שהיה דיבר? כולם. על כל מי ש... כל בתי הספר, כל מי שמוכר שאינו רשמי. גם המוכר שאינו רשמי. כל המאה אלף רשמיים. וגם הרשמיים של המדינה. של המדינה. מלמדים עברית. ויש גם תקציבים תוספתיים. שתלמידים מספרים דברים אחרים. רגע, שנייה. סליחה. אבל עכשיו אנחנו מדברים על נתונים כוללנים של המערכת. מצוין. אני חושב שנכון לבוא ולהתייחס אליהם. ואם יש אירועים ספציפיים, גם אליהם. בסדר גמור. איך, לא, אני רק שואל, כי לפעמים יש פער בין גם הדרישה הרשמית לבין מה שקורה בפועל. בפועל הוראת העברית היא עדיין אתגר, כי חסרים מורים טובים לעברית, יש שם אתגרים, זה שיש שעות ומלמדים, עדיין יש אתגרים בעצם זה שצריך מורים לעברית שדוברי שפת אם עברית שילמדו בבתי ספר במזרח ירושלים. זה חלק מהדברים שקודם כולם פה קפצו כשהוא אמר שהוא לא לומד עברית, כאילו עשו אותו עכשיו איזה שקרן. בואו תקשיבו לו קודם כל לפני שאתם קופצים עליו. יוסף, רגע, יוסף, סליחה. אנחנו מדברים על תהליכים בחמש שנים האחרונות. רגע, יוסף חדש, יוסף, שלי, רגע, שנייה. אנחנו מדברים על תהליכים שלא לומדים עברית. שנייה, בבקשה רונית, רק שנייה. שנייה, חבר הכנסת לימור, אסון הר מלך, שנייה אחת, בבקשה, כולם ידברו בנחת. לא צריך להתפרץ ולא צריך לצעוק. אני שואל אותך עין רק, מההיכרות שלך, איפה, מה, בית ספר שאתה למדת, בית ספר שאתה מכיר, לא, אתה לא, זה לא נפגש עם הנתונים פה של רונית, לא לומדים בכלל, יש רשמית כתוב עברית, מגיעים לכיתה, מה קורה בכיתה בפועל בשלוש שעות אלו? או שבתקופתך לא היו 3 שעות? לא היה, אצלנו, אנחנו לא למדנו עברית בכלל. את האחים שלי, את האחים הקטנים, עדיין בבית ספר, שהוא שייך לרשות הפלסטינית, והם לא למדו עברית ולא לומדים עברית, זה היום, זה לא תמול, זה היום, אני אומר לך... לא, האם זה בית ספר שהתוכנית לומדים בתאוג'יה, או שהוא ב-20% של אונר"א, הוא בית ספר של הרשות, יש הבדל בזה. איזה בית ספר? יש בית ספר שם של הרשות הפלסטינית ממש, או של אונר"א, ויש בית ספר שהם ישראלים, אבל לומדים בהם תוכנית של הרשות הפלסטינית, ונגישים לבגרות של תאוג'יה. לא, הוא למד בבית ספר שהוא לא, זאת אומרת, של חינוך פלסטיני. של חינוך פלסטיני או שייך לרשות הפלסטינית? שני דברים שונים. למין קרא על מדרסה? לסולטה ולא לגרדיה. בית הספר שייך לרשות הפלסטינית? אוקיי, אז זה מה-20,000. זה ב-20%. זה משנה את כל הדיון. אנחנו מדברים על בתי הספר שמפוקחים על ידי המדינה, או שהם שייכים, מה שנקרא, בתי הספר הרשמיים, שהם של המדינה והרשות המקומית. אז כל נתון שמתייחס למערכת של מה שנקרא של בתי הספר במרכאות הפרטיים, שהם לא מפוקחים, שאין עליהם שום רגולציה. זה לא נתון שיכול להעיד על מערכת כולה. כמובן זה נתון, עוד פעם, זה נתונים חשובים. אני שמח על הנחת הרווחה שלכם. לא, אין הנחת הרווחה. אבל זה 1 מ-20,000. אין לנו שום הנחת רווחה. אין לנו שום הנחת רווחה, יוסף. ה-20,000 תלמידים האלו צריכים להיות מפוקחים, הם לא צריכים להיות מחונכים לטרור ולהסתה, הם לא צריכים להיות לגור בירושלים ולהיות מחונכים להשמדת ירושלים. זה ברור לגמרי. אבל זה חלק מהדיון כאן, זה לא הדיון על ה-100,000, זה שני דיונים, שניהם חשובים, ושניהם על השולחן. עין, תשלים רק את דבריך, אם אתה רוצה להשלים על דברים נוספים שראיתי עוד לפני הדיון, שהעלית משיעורים במתמטיקה וכולי, שנדע איך זה מתרחש בבית הספר של הרשות הפלסטינית. את האמת, אני רק רוצה להוסיף דבר ממש קטן. אתם יכולים להסתובב בירושלים, ברחובות של ירושלים, ולשמוע את הערבים שם, את הדוברי הערבית, איך מדברים עברית. נראה לי לא מדברים עברית ברמה הגבוהה, נכון. וברמה הבסיסית. אתם יודעים למה? טוב. כי זה מתחיל מהחינוך. זה לא מתחיל משום מקום. זה עניין של חינוך. אם יש בעיות במזרח ירושלים היום, וזורקים אבנים, זה מתחיל מהמנהיגים של החינוך. זה לא מתחיל משום מקום אחר. אז חבר'ה, כדאי להתעורר, ולא להגן על הטרור, ולשים על זה סוכר.
כי זה רע. אתה טענת באיזה מקום שהמורים הוציאו אתכם לזרוק אבנים בכיתה עצמה. אנחנו בזמן המלחמות, שהיו מלחמות והיו מבצעים של הצבא בעזה, שטחים, תמיד סגרו את בית הספר, סגרו את הכיתות לימוד, שלחו אותנו בחוץ להפגין ולזרוק אבנים. זה בשטח שלנו, שטח של מדינת ישראל, שאמור להיות מבוקר.